השבוע בא אליי בחור, מספר לי שהיה בקשר ארוך עם בחורה לא יהודייה, והגיע לצומת להחלטה האם ממשיכים לחתונה או שנפרדים. וחשב על זה הרבה, הגיע למסקנה שהוא נפרד. ואז הוא מספר, הוא לא יודע איך לומר לה את זה, הוא מקבל טלפון מאבא שלו, ואבא שלו מתחיל מה שנקרא לקדוח לו, אתה חייב להפסיק את הקשר הזה, להמשיך את השושלת היהודית וכו'. הוא אומר שבאותו רגע הוא הרגיש שהוא נכנס ללוקדאון לגיל 16, לגיל שהוא כל כך כעס ומרד שאומרים לו מה לעשות ולא נותנים לו לחשוב לבד. ובאותה נקודה הוא קיבל החלטה להמשיך את הקשר. עברו כמה ימים, הוא נרגע, חשב על זה שוב והגיע למסקנה שהוא רוצה לסיים את הקשר. וזה בהשגחה פרטית, שמעתי את הסיפור הזה השבוע, כי השבוע קוראים על המשפטים, שזה סוג המצוות שהן מובנות שכלית, לא תרצח, לא תגנוב, לכבד את ההורים, שגם הם ניתנו בסיני, בקטע שמצד אחד חשוב שיהיה מסיני, שיהיה את ההוראות האלוקיות, הערכים האלוקיים, אבל אותו אלוקים רוצה שזה יהיה משפטים, שזה יהיה דברים שמובנים שכלית ולוגית, כדי שנתחבר אליהם גם שכלית, גם נפשית ורגשית. ולכן כשאנחנו נפגשים עם אותם נקודות בחיים, שמעוררים אצלנו טריגרים מהילדות או מגיל אחר, אז לא להיבהל, להיכנס ללוקדאון חיובי של לעשות פרוסס, לחשוב על הדברים ולהגיע להחלטות הנכונות. שיהיה שבת שלום, משיח נאו.